הם רצו 50 מיליון שקלים. אני מנסה להבין מה גרם במשרד האוצר, מה העמדה המקצועית שגרמה להורדת המספר הזה מ-50 מיליון ל-8 מיליון שקלים. השאלה שלי לא ברורה. 50 מיליון שקלים זה סכום שדובר עליו בתוך ועדה בין-משרדית, שלא דיברה תחת מגבלות התקציב של התוספות שניתנות למשרד הרווחה. מה, לפי מה נקבעות מגבלות התקציב של התוספות שניתנות למשרד הרווחה? לפי הסכמי גג שנקבעים מעת לעת בתוך הדיון התקציבי. בתוך הדיון התקציבי. מה הם נקבעים? לפי הבסיס של שנה קודמת, לפי תוספות שניתנו בהחלטות ממשלה, לפי גידול האוכלוסייה. לפי הבסיס של השנה הקודמת, התוספות וגידול האוכלוסייה, התקציב צריך לגדול. צוות בין משרדי ישב ועבד על ה... אתם הייתם שותפים בצוות הזה, נכון? לא. משרד האוצר לא היה בו? אז משרד לביטחון פנים ומי עוד? כל משרדי הממשלה האחרים, משרד האוצר לא היה. לפי מצגת שאני קיבלתי שהוצגה על ידי משרד הרווחה, משרד האוצר כן בא... הם לא היו שותפים, הם היו שותפים. הם היו על הנייר, טוב. זאת הבעיה. 30 מיליון פחות או יותר, זה תקציבים של 10 מרכזים כאלה, שאנחנו כל שנה מקבלים 6 מיליון. זה אפילו לא עשירית מתקציב. זה סכום זעום ומצחיק וכאוב. פעם היה איזשהו עיתונאי שצילם אותי מוכרת נעליים ברחוב, אמר פסיכולוגית עם תוארים, כדי לממן את הסיוע מוכרת נעליים. או שמדינה שלנו תתבייש, אני צריכה לבוא ולהילחם על הכסף, אני חודש שלישי בלי משכורת, הצוות הזה חודש שני, זה בושה וחרפה. אני לא מצליחה להבין ברצינות, אני חושבת שאני חברת הכנסת שעושה את הביקורת, כנראה הכי אינטנסיבית, או יש יגידו אובססיבית, על תקציב המדינה כבר 6 שנים. יש מקום, מסמך אחר שאני יכולה להסתכל עליו, פרט לתקציב המדינה ולעברות תקציביות כדי לראות נתונים חדשים? אין את התקציב הזה, זה לא פה, אז איפה זה נמצא? צריך להבין את הדינמיקה של התקציב. אני מבינה את הדינמיקה, אני הסברתי אותה. בעברות עודפים בין שנה לשנה. אבל 17 כולל את הדבר הזה. זה לא נכון, אני גם יכולה להסתכל עליך איתך אחורה. ב-2015, 6.8 מיליארד, הביצוע רק 5.8 מיליארד. היית חושב, יש שם עוד מיליארד שקל שצריכים להתווסף, אבל הם לא מתווספים. ב-2016 התקציב הוא רק 7.2, כלומר הוספתם 400 מיליון, ולא מיליארד שקל, אז חסרים לנו 600 מיליון שקל.